שלום כולם, הגעתם לערוץ סטום די פיסי גיימר. היום רציתי לדבר איתכם על אתר בשם אונלייב, שהוא גם תוכנה שתוכלו להוריד, לפיסי, למחשב, וגם יש אפליקציה, אבל היא עדיין לא מופעלת כל כך בישראל, היא רק מופעלת במדינות אחרות, ופשוט באונלייב, אני הורדתי את התוכנה וזה ממש ממש מגניב, אתם גם יכולים להיכנס לכתובת של האתר, onlive.com, ולהוריד את האפליקציה. וגם את התוכנה, וזה ממש באמת מאוד מגניב, כי יש שם יותר ממאות משחקים, אז עכשיו אני אראה לכם איך זה נראה והכל, ואתה משחק שם במשחקים בחינם, וזה פשוט ממש ממש מגניב, גם, ולפעמים מפתיעים אותך במשחקים חדשים, ממש כמו סליפינג דוגס וכל אלה, אבל לפעמים יש את המשחקים הישנים, ולפעמים מחדשים, ונותנים משחקים ממש טובים, חדשים מאוד. הנה, זה התוכנה עצמה. אתם לוחצים כאן על ארנה, וכמו שאמרתי יש כאן מבחר עצום של משחקים. אז בקיצור, אני אראה לכם כל מיני משחקים מגניבים למשל. הנה, אני אבחר למשל משחק מרוצים. הנה, דירט 3 נמצא כאן, אז אתם פשוט יכולים ללחוץ כאן למטה על פליי נאו. אתם רואים שכתוב play now, ואחרי זה אתם לוחצים על זה ואתם יכולים לשחק, ויש הגבלה של זמן של 30 דקות. אם אתם רוצים להמשיך לשחק, אז אתם צריכים או לשלם כמה גרושים, או פשוט להפסיק לשחק במשחק. ואז כל מיני משחקים יש כאן, ויש, הנה למשל, הנה אני, כמו שאמרתי, אני אשחק בדירט 3 הזה, הוא מאוד מגניב אותי. הנה, אני לוחץ על play now. אתם יכולים גם לקנות את המשחק שכתוב get game, ואתם גם יכולים לעשות free trial. ואז הנה, אני עכשיו משחק במשחק דירט 3. עד שזה נותן את המשחק והכל, אז אני רק אעבור לכם למשחק. אז כדאי לכם באמת רק, כדאי לי מאוד להתחבר כאילו בבוקר למשל, או בצהריים, כי בערב זה מאוד עמוס בעולם. אז באמת כדאי להתחבר או בבוקר או בצהריים מיד שאתם חוזרים. כאילו זה אדיר, כאן אתם מסתכלים על משחקים, למשל אתה אומר, וואי, בא לי לקנות איזה משחק, אז בא, אתה מסתכל כאן ואתה יכול פשוט לקנות. Hi, welcome to Dirt 3. I'm Ellie, your business agent, and we're really excited that you've decided to sign with us. Now, before we move on, let's get your details for the contract. אוקיי, אז ניפגש בתוכנית הבאה כמובן, אז להתראות.